הרצאה היום, לדעתי, היא, בשבילי, בעיניי, אני הקטן, היא הרצאה, הרצאה ששינתה לי את החיים. אני יכול להבטיח לכם, אני לא מוציא את המילה מבטיח בקלות מהפה, שמי שיקח את הדברים לתשומת ליבו, בחיי הזוגיות שלו, בכסף שיש לו בחשבון הבנק, ברכב שלו, בבגדים שלו, בבית שלו, תהיה לו ברכה במעשי ידיו. אין לי בזה צל של ספק. אני אתן לכם דוגמה קטנטנה. אתם שמעתם על המושג עין הרע. עין הרע זה דבר מאוד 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 מפורסם, זה גם דתי וגם לא דתי, ואפילו גוי יודע מה זה עין הרע. בגמרא במסכת חולין, הגמרא מספרת, שאחד מהרבנים הגדולים באותו דור קראו לו רב, זה היה השם שלו, נכנס לבית העלמין. הוא היה יכול לדבר עם נשמות. היו אנשים קדושים שלומדו קבלה וכולי, ושידעו לדבר עם נשמות. והוא נכנס לבית העלמין ודיבר עם אותם נשמות שהיו שם. כשהוא יצא הוא אמר 99% מהאנשים שקבורים פה מתו מעין הרע. כן. עין הרע זה דבר שפוגע. כלומר, ככל שאתה מבליט את עצמך, ככל שאתה, מה שנקרא, אני כבר אסביר את הרעיון של עין הרע, יש סיגוי גדול שזה יפגע. ואתם יכולים לראות הרבה אנשים, עשירים גדולים, שפתאום הפרסום בסופו של דבר פגע בהם והרס אותם. זה יכול להיות בבריאות, זה יכול להיות בהמון דברים. עין הרע זה דבר מוכח. גם מדעית רואים את זה, הוכיחו את זה היום. למה עין הרע פוגעת? קחו אדם יפה תואר, חכם, מוכשר, מצליח, סוחף, קריזמטי, עשיר, נכנס לאולם, כולם מסתכלים עליו. מה הרע שהוא עשה בזה? כאילו, מה ההיגיון שעומד מאחרי עין הרע? למה הקדוש ברוך הוא, בוא נשאל שאלה יותר פשוטה, למה הקדוש ברוך הוא נותן רשות לעין הרע הזו לפגוע בבן אדם חף מפשע? בן אדם נכנס, קנה בית, קנה וילה. וילה גדולה, מביא את כל החבר'ה כמובן, שמה שווה וילה אם אף אחד לא ראה אותה, כן? צריך שמישהו יראה את הווילה. מביא את כל האנשים לווילה, או קנה רכב חדש מאוד יוקרתי, ועושה סיבוב בשכונה שכולם יראו, או התחתן עם איזה דוגמנית יפהפייה, והוא כמובן רוצה שכולם יראו איזה בחורה יפה הוא לקח. למה? בסופו של דבר הוא יקבל עונש, הרי הוא חף מפשע, מה הוא עושה? התשובה היא פשוטה. כשאני לוקח משהו שקיבלתי מתנה מבורא עולם, כל מה שהזכרתי בפניכם עכשיו, מי שיש לו מעט שכל בקודקודו, יודע שזו מתנה. קחו בחור יפה, קחו אישה יפה. תעשית משהו בשביל להיוולד יפה. סיטטת לעצמך, עשית עיניים כחולות, יש איזו תרופה לעיניים כחולות, איזה מזרק, בת מן העולם, עיניים כחולות. שיער, יש אחד נולד עם שיער ליפה, השתבח שמולה, גם אוריקה לא מזיז את שערה אחת מהראש, שיער לא זד, יש אישה, יש לה שיער יותר מתפזר. גברת, זה שלך? את עשית משהו בשביל זה? אולי ניסית לעשות כמה פנים, אבל הסיטוט של הפנים שלנו, מבנה הגוף שלנו, גובה, 1.90 מטר, אתה לחצת על כפתור, עשית משהו בשביל לבד 1.90 מטר, באת לעולם 1.90 מטר. חוכמה. יש אנשים, אתה מסתכל עליו, כשנוסע לחוץ לארץ, יש מדינות שאנשים שם, ה-IQ שלהם באמת ברמה של אוף כפו, כאילו אין שם כלום, לא זז כלום שם. באמת אנשים, ולפעמים אני מקנה בהם. מכירים את המשפט אין שכל, אין דאגות? אתה יודע, הוא 50 שנה, אני ראיתי אחד נהג אוטובוס, שהגוף שלו כמו הכיסא כבר. הוא קם מהכיסא והוא נשאר כמו הכיסא, כאילו, הוא הולך כמו כיסא, והוא מבסוט, מעשן סיגריה, כאילו, אני מסתכל עליו ואני אומר, בונה, בן אדם, אין לו כלום בחיים, וזה אוטובוס של הסובייטים, זה לא אוטובוס יעני חדשני. הוא לא מרגיש מסכן, כי אין לו מספיק שכל להבין כמה הוא מסכן. שכל, זו מתנה. מתנה אחת גדולה. יש אנשים מלאים בשכל, אבל אין להם מה לאכול בבית. אני מכיר עורכי דין, בכל זאת, הוא אדם חכם, הוא די חכם, הוא עבר כאלה מבחנים, אבל אין לו מה לאכול, הוא מבקש הלוואות, הוא מסכן, הוא רודף אחרי עצמו. כסף זו מתנה, מי שיש לו מעט הבנה במה שקורה איתו בחיים. אתה יכול לעשות את העסקאות הכי טובות בחיים שלך, ושום ברכה לא תהיה, ואתה יכול לא לדעת כלום, עם 4 שנות לימוד, עם 5 שנות לימוד, ואני אוהב לשאול אנשים שמצליחים, כמה שנות לימוד יש לך? ואתם תתפלו לגלות שהרבה מהם, אומר לי 4 שנות לימוד, אבל גם זה לא מלא, כאילו, 4 שנות לימוד זה לא היה 4 שנות לימוד אמיתי, זה היה יותר כדורגל, כלום, אבל הוא מצליח. כי אלוקים נגע בו. כי יש לו ברכה במעשה ידיו, הוא פותח עסק, הוא פותח אולם, הוא בונה בניינים, ופשוט מצליח, אנשים אוהבים את העבודה שלו. לעומתו, אדם שלמד באוניברסיטה, ועשה באמת כל תואר אפשרי בנושא הזה, ופשוט לא הולך לו. ריבונו של עולם, כסף זו מתנה. אלוקים נותן לכל אחד ואחד מאיתנו מתנות. אני עוד מעט אסביר איך זה קשור לענווה וגאווה. כמה האגו שנוי על בורא עולם.
הוא שנוי גם על אנשים דרך אגב. 5 דקות שתשבו בחברת אדם עם אגו, אתם תרצו, תרגישו בחילה. בחילה. למה? אני. בעצם מה שהוא עושה, הוא משפיל אותך. כל מי שמספר לך אני ואני, זה אדם עם חוסר ביטחון עצמי מדהים. למה הוא רוצה? למה אומר אני? למה אומר אני הייתי? אתם מכירים את המשפט? הייתי בקפריסין, הייתי שם. קפריסין? אני הייתי במלדיבים. אז קשור, תן לי לספר את הקפריסין, אחרי לספר את המלדיבים. הוא לא נותן לך לסיים את המשפט. מה, אתה בקפריסין? אני הייתי במלדיבים. בחתונה שלי היו 500 איש. אצלי היה 700 איש. אצלי אני הבאתי את אייל גולן. אתה הבאת את גולן גולן, אני הבאתי את עומר אדם. כל אחד באגו, אני ו... למה עושים את זה? אתם יודעים למה עושים את זה? גאווה. גאווה כן, אבל גם... דחילק, מה אתה... אלא אני רוצה להרגיש יותר טוב ממך. מה, אתה הבאת לה... אתה הצלחת להביא לחתונה שלך 500 איש? אתה הבאת את הזמר הזה והזה? אני יותר טוב ממך. וכשאני יותר טוב ממך, אני מרגיש טוב. אני מקווה שבהרצאה הזו, אנחנו נגיע למסקנה שכשאני אגיד לך, אתה יותר טוב ממני, ואני ארגיש טוב. אני לא צריך להרגיש טוב כשאני מתנשא עליך. כי זה אומר שאין לי ביטחון עצמי. אתה יודע מתי אני אמור להרגיש טוב? כשאני מרים אותך מעליי, ואני שמח בזה. אני קורא לזה גבר. גיבור שכובש תצרו. כשאתה בא הביתה, ומנסה כביכול להתנסות על אשתך, כדי להרגיש עליונות בבית, זה מראה שאתה חלש. מי שרוצה לשלוט, זה אומר שהוא חלש. אתה יודע למה? כי אתה לא יודע להרגיש טוב עם עצמך בלי שליטה. אתה חייב לשלוט. אני אמרתי, והיא תעשה. אני אמרתי, והוא יעשה. ואם הוא לא עשה, זה אומר שאת לא בסדר? משהו חסר אצלך? בטח, אני לא שולטת. זה חוסר ביטחון עצמי. כלומר, אם אני שמח בחלקי ויודע בדיוק מה אני שווה, תקשיבו לי או לא תקשיבו לי, לא מעניין אותי בכלל. מה אכפת לי אם תקשיב לי או לא תקשיב לי? זה בעיה שלך, זה הרצון שלך. אני את החיים שלי חי בלי להרגיש שאני יותר טוב ממך, או להרגיש שאני קצת יותר חכם ממך, או החתונה שלי הייתה יותר יפה ממך, או הבגדים שלי הייתה יותר... ואתם רואים את זה בבגדים, אני בטוח בחברה שלכם. וואו, זה סמלה יפה, כן, קניתי בקסטרו. קסטרו אני קניתי בצרפת, בשנדליזה, שנזליזה. למה? הגברת קנתה בקסטרו, תני לה 5 דקות של הנאה. וואו, תתלהבי ממנה. קסטרו, וואו, זה מדהים, תללים, תללם. למה להרוס לה את הכיף הקטן שהיא קנתה לך את השמלה והיא רוצה קצת להרגיש טוב עם עצמה וישר להוריד אותו? שעון אותו דבר, מה זה שעון? זה שעון, 2,000 שקל? מה 2,000 שקל? אתה ראית את שלי? למה אחי? למה? למה לא תיתן לו 5 דקות של, אתה יודע, תן לו ליהנות על החיים? ואני אומר לכם, זה כיף לתת לאנשים ליהנות. בן אדם סיפר בדיחה. בעלך סיפר בדיחה. קרש, השתבח שמולד, בדיחה, כלום, לא זז, כלום, כאילו, לא מבינה את הקשר בין ההתחלה לסוף. אני חיוך, תגידי לו, בעלי היקר, בוא נעמד, איפה אתה מביא את הבדיחות האלה? זה פשוט מדהים. קשה לנו להרים את האחר. קשה לנו, האגו שלנו, החוסר ביטחון שלנו יותר נכון. מקשה עלינו להרים, עוד מעט, אני מקווה שיהיה לי מספיק זמן, אני מקווה שיהיה לי רצף טוב בשיעור, כי אני אוכל, אני אלמד ביחד גם איך להרים את השני. יש אנשים שלא נולדו עם זה. ואני לא מאשים אותם. יש גברים ונשים, אצל נשים זה קצת פחות, אבל אצל גברים זה בעיה ידועה, שאין להם יכולת להחמיא. לא מרואה, הם מאוד אוהבים את הנשים שלהם, מעריצים אותם, אבל מילה טובה, אין לו יכולת להוציא. יש אנשים שאני צריך להתאמן איתו, תגיד, אני אוהב אותך. תגיד אחרי, תגיד, אני אוהב אותך. כאילו, מה זה לא ברור שאני אוהב אותה? כאילו, למה אני צריך להגיד את זה? כאילו, בא לך לפעמים לתת לו איזה, זה לא משנה, נשמה, תרים, האוכל, בגדים, משהו, אווירה טובה בבית, גם בילדים שלנו, אין לכם מושג כמה הם צריכים את זה. אנשים באים אליהם, ילדים עם מלאים בבעיות, שנופלים לכל מיני דברים לא טובים, כן? תעזור לי, כבוד הרב, דבר איתו, הוא אוהב אותך, הוא שומע את השיעורים שלך. 5 דקות שאני מדבר עם הילד, הוא מתחבר אליו, מספר לי את כל העבירות שהוא עשה בחיים שלו. אני מדבר לילד חרדי, כן? למה לי הוא מספר לאבא שלו או לא מספר, אתם יודעים? כי הוא יודע שגם אם הוא מספר לי את הדברים הלא טובים שהוא עשה, בעיניי, אני אריך אותו, אני אוהב אותו. אני לא אשפוט אותו. אני לא יודע אם אני אספיק בהרצאה אחת, גם איך לא לשפוט בני אדם. היית פעם במקום שלו, תרד אליו. אתם מכירים את זה שילד קטן, או בחורה צעירה, מתחיל לעשות שטויות. גיל הטיפש 10, מה שנקרא.
מתחילה פתאום לצאת עם כל מיני בחורים מפוקפקים, והבחור כל פעם מתעסק עם חברים מפוקפקים, וההורים זוהמים. הילד שלנו? הילד שלנו נופל למקומות שכאלה? סליחה? אתה זוכר מה אתה היית בגיל שלו? אומר לי, כבוד הרב, אני משתבר שמולעד. היה מפרק מטענים, היה זה. הוא עדיין לא הגיע למטענים, מה אתה רוצה מהילד? זה נקרא התנשאות. כשאתה צועק על הילד שלך, על מעשה נערות ושובבות שהוא עשה, זה אתה בא בתור בן אדם בוגר, חכם, בעל ניסיון, שעברת כמה דברים בחיים שלך, ואומר לילד, איך אתה מעיז לעשות כזה דבר? אתה יותר טוב ממני? מישהו מכם זוכר בכלל מה הוא עבר בנערות? לא, אל תשפוט את הילד. אני מבין אותך ילד, אני מבין שקשה לך, בוא אעזור לך. תאמינו לי שילד שלכם לא יעזוב אתכם לעולם. כשאתם רואים ילד עם קשיים, אל תבואו אליו מלמעלה. עוד פעם, אני לא אוהב להגיד את המשפט הזה, כאילו אני נותן לכם מוסר. אני קיבלתי את זה הרבה בחיים, התנסו עליי. בתור ילד אני זוכר. תמיד יביאו עליי ביקורת. זה עשה לי המון רוע, המון דברים לא טובים באישיות שלי. שנים לוקח לי לתקן אותם. אותו דבר עם האישה שלך. האישה עשתה טעות, ולפעמים טעות גדולה. בעלך עשה טעות, טעות גדולה. ואנחנו מיד בהתנסות אומרים, אני לא הייתי עושה את זה לעולם, את הטעות שהיא עשתה. או, אני לא הייתי עושה את הטעות שהוא עשה. ברגע זה נפלתם בחטא היוהרה, שהוא אחד הדברים הגרועים ביותר, בעיני הקדוש ברוך הוא. אם לא הגרוע ביותר. אם לא הגרוע ביותר. למה? אדם שעשה מעשה רע, יש לו תקנה. אני פגשתי אלפים של אנשים שעשו מעשים רעים בחיים שלהם. וראיתי את הדמעות בעיניים שלהם, וידעתי שיש לו תקנה. הוא נפל, הוא יקום. היא נפלה, היא תקום. אבל אדם שיש לו יוהרה, אין לו תקנה. אדם שיש לו אגו, אדם שחושב שהוא מושלם, שהוא לא יכול להקשיב לאף אחד, הוא לא יכול לקבל ביקורת מאף אחד, איך הוא יתקן את עצמו? הוא יישאר as is. הרי הוא לא יזוז סנטימטר, כי הוא תמיד, תמיד, תמיד חושב, מי חכם כמוני? מי יכול לבקר אותי? מי יכול להגיד עליי שטעיתי? לכן הקדוש ברוך הוא אומר, נגיד לכם פסוק מאוד יפה, ושכנתי איתם בתוך תום אותם. הנביא מדבר על עם ישראל שהוא במצב מאוד גרוע. גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים. שלושת העבירות החמורות ביותר. ולצערנו הרב, עם ישראל נפל בהם. והקדוש ברוך הוא עדיין אומר, אני שוכן איתם. הם נפלו, אני שוכן איתם. כלומר, בורא עולם לא עוזב את עם ישראל גם כשהם עושים חטאים. אבל יש אחד שהקדוש ברוך הוא אמר, אני לא יכול להיות איתו. זה הגאוותן. אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. כלומר, בורא עולם אומר, אני לא יכול להיות במקום, בבית, שבו האגו שולט. אני לא יכול להיות בעסק שבו האגו שולט. התחלתי בשאלה ולא עניתי תשובה. למה? עין הרע פוגעת. אדם מבורך. יש לו פרארי חדשה. יש לו מסוק פרטי. יש לו מטוס פרטי. הוא בחור יפה, הוא מוצלח. בכל מקום רודפים אחריו. למה עין הרע פוגעת בו? אני אגיד לכם הסבר פשוט ואתן לכם סגולה שלא תשלוט בכם עין הרע לעולם. מבחינת בורא עולם זה בסדר גמור לאדם לקנות מרסדס אס קלאס, מזרטי חדשה, מה שאתה רוצה, לבריאות. אתה יכול לקנות וילה, לבנות וילה יפהפייה עם בריכת שחייה מדהימה. אתה יכול לקנות חולצה של גוצ'י ב-800 דולר וללכת, ואתה יכול לקחת שעון של 200 אלף שקל ולנפנף איתו כל היום בשעון היפה שיש לך. אלף פעמים לבריאות. הקדוש ברוך הוא ברא דברים טובים כדי שנהנה מהם. הוא ברא בריכת שחייה כדי שנהנה ממנה, הוא ברא אוכל טוב כדי שנהנה ממנו, בגדים יפים, הוא עשה גם יופי. אם אתה נהנה מזה לעצמך ויודע להגיד תודה, אתה בסדר גמור. אבל אם אתה לוקח דברים כדי לנקר עיניים, כדי לעשות רע לאחרים, פה פוגעת עין הרע. כשאתה רואה בן אדם נכנס לרכב שלו, בתוך הלב שלו רק הוא ובורא עולם יודעים למה יש לו רכב חדש. לעשות רע לאחר או לעשות טוב לעצמו. כשאתה בונה בית יפה, תזכור תמיד, אלוקים חנן אותך בכסף. אל תגרום על ידי הבית שלך לחלישות הדעת או לחס ושלום הרגשה לא טובה למישהו אחר. אף פעם אל תיקח את המתנה שקיבלת ותגרום בזה
להרגיש למישהו אחר נחות ממך, כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. כל מה שיש לנו בחיים זו מתנה, כולל הרגע הזה שאני עומד ומדבר בפניכם עכשיו. הלב שלי פועם, הריאות שלי מחמצנות, כל מערכת הגוף שלי עובדת, זו מתנה. ודאי וודאי, כולכם תסכימו איתי שזה לא יפה שאני חלילה אלך עכשיו למישהו בבית חולים ויגיד לו, אני בריא ואתה חולה. ממש לא יפה. על גבול המגיל. אז למה כשיש לך כסף, אני חושד בכם שאתם כאלה, אז למה כשאלוקים חנן אותנו בכסף, אני אבוא לבן אדם שאין לו ויראה לו, תראה, תראה את השעון שלי, תראה את הבגדים שלי. אין לו מסכן. או, וזה לפעמים גם, תדעו לכם שזה יכול לגרום הרבה הרבה בעיות בשלום בית. אישה שקנתה בית יפה, מטבח יפה, מדהים, כי בעלה ברוך השם, או היא, הצליחו כלכלית, והיא מזמינה חברות ומראה להם, כל פעם, אם את מראה את זה כדי, מה שנקרא להרגיש טוב, זה בסדר, אבל לעולם, כי יכול להיות שהיא תחזור הביתה, והיא תתחיל לריב עם בעלה, למה אתה לא יכול לקנות לי גם כזה דבר? במילים פשוטות, אתם לא רוצים שעין הרע תשלוט בכם? וזה ייתן לכם הרבה ברכה בחיים שלכם? תזכרו שמה שיש לכם זו מתנה. גם האישה שלך, התרגלנו לזה. האישה שלך והגבר שלך, יכול להיות שאתה מחזיק מעצמך דון ג'ואן, מתנה. איתך כל יום ללכת לכותל להגיד תהילים על זה שהיא זכתה בי. היא מתנה. יש גברים ישראלים כאלה, יש גם נשים, מסתכלות במראה ואומרות, איזה מצווה הוא עשה בגלגול הקודם שהוא קיבל כזה דבר, השתבח שמו לעל. מה שנקרא בעברית, פשוטה עפה על עצמה. אחים יקרים שלי, תראו, יש שני דרכים שבורא עולם יכול ללמד אותנו שהכל מתנה. בדרך היפה או בדרך הלא יפה. כשאני לא הבנתי, ואני יכול להגיד לכם, אני נולדתי בחור די חכם, מתנה. בצעירותי לא היה לי ברקסים שיש לי היום. כלומר, קיבלת חוכמה, והייתי לוקח את, את החוכמה הזו וכביכול מתווכח ולימוד, כן? עם בן אדם שהוא פחות ממני, וככה הייתי עושה לו קצת סחרחורת. אוף. לצערי הרב, לא היה לי מישהו שיבוא וילמד אותי את זה. ואני אומר לכם שאני... היום אני יודע שאני עשיתי את ה... למדתי את זה לבד, אבל אף אחד לא בא אליי ואמר לי, איגל, תירגע. זה הכל מתנה. אז הקדוש ברוך הוא לימד אותי. אתה חושב שאתה חכם? אתה חושב שאתה מוצלח? אתה חושב שאתה יכול ככה להרגיש שאשתך ברת מזל שהיא זכתה בך? אין בעיה. אם בורא עולם אוהב אותך, יש לך שני דרכים שהוא יכול ללמד אותך. שאתה בר מזל שהתחתנת איתה. או שיהיה לך מספיק שכל לקלוט את זה לבד, בהרצאה, על כוס בירה נחמדה, ולחזור הביתה ולהבין שיש לי אישה שדואגת לי, ותדעו לכם אחים יקרים שלי. אני ראיתי מחקר, הוא מופץ ביוטיוב, סרטון. המחקר הארוך ביותר שנעשה אי פעם בעולם. מחקר זה המון כסף, ובדרך כלל אנשים מתים בדרך, הרופאים מתים בדרך. מחקר שערך 75 שנה. בדקו אנשים מהרגע שהם נולדו, עד שמתו. 75 שנה. זה המחקר הכי ארוך שהיה אי פעם. אתם יודעים מה גילו? בגיל 50 בדקו אותם, כולסטרול, בודקים אותם בדיקות MRI מוח, סריקה, מהראש, מלמעלה עד הסוף. תחקיר מעמיק, הכי מעמיק שאפשר. זה לא משנה כמה לו כולסטרול היה לו בגיל 50. כולם שואלים, בוא נראה, אתה רואה בן אדם בן 50, אתה אומר, הוא יאריך ימים, הוא לא יאריך ימים, הוא יגיע עד 90, הוא יגיע עד 100. אז מה אתה רופא בתור רופא אומר? בוא ניקח עכשיו 100 איש, נבדוק לזה את הכולסטרול, סיבולת לב ריאה, תלללללללם, נבדוק לו מדדים בדם, ולפי זה נדע מי יאריך ימים. לא. המחקר גילה שמי שהייתה לו זוגיות בריאה, מי שהייתה לו אהבה באמת בבית, ולא רק זוגיות, חברים, אדם שיש לו אגו לא יכול להיות לו חברים. כלומר, הוא היה מחובר לקהילה, הוא היה מחובר לאנשים תומכים, אוהבים, כלומר, אצל, זה באמריקה היה, בסנדי הולך לכנסייה שלו, אהלן אחי, מה העניינים, יוצא, מדבר, חברים, חברים, חי בכמובן שזה הבסיס על זוגיות, העריכו ימים. עם קולסטרול, עם קרס, עם בירות, עם סטייקים, עם המבורגרים, עם גלידות, באמריקה השתבח שמו לעד, כי כשיש לך זוגיות טובה, יש לך סיבה, מה שנקרא, פשן, פשן, תחף לחיות. אבל כשאין לך, אין לך שיתוף, אין לך עם מי לשתף את החיים שלך, אז אתה כל הזמן בקונפליקט של אגואיסט. אני רוצה לחזור לעניין שלנו. מי שרוצה שלא ישלוט בו עין הרע, קנית בגד יפה לבריאות. עושה לך טוב, אלוקים שמח איתך. שתדעו לכם שכשיהודי טוב לו, לקדוש ברוך הוא טוב לו.
שיהודי רע לו לקדוש ברוך הוא רע, כי אתה חלק ממנו, לא יעזור כלום. אתה דתי, לא דתי, אתה מאמין, לא מאמין. אלוקים בתוך תוכחה, בתוך הנשמה שלך פנים הזה, אלוקות. וכשהנשמה שלך שמחה, אלוקים שמח. כשחס ושלום הנשמה לא כל כך שמחה, אז אלוקים ביחד איתך עצוב. כשטוב לך, טוב לו. אבל לעולם, לעולם, אל תיקח את הטוב שקיבלת. ותגרום איזשהו צער לבן אדם אחר. תהנה מזה, אחי. ואם מישהו בא אליך ואומר לך, וואו, איזה אוטו, תגיד לו, בעזרת השם בקרוב אצלך. לא, זה לא אוטו מיוחד, האוטו שלך גם מצוין. וכשמישהו בא לך ומספר לך שיש לו שלום בית, זוגיות מושלמת, אל תספר יותר מדי על הזוגיות שלך לאחרים. כי זה לפעמים קורם צער. אתה יושב עם חברים, ואתה מספר על אשתך, כמה היא אשת חיל, אל תעשה את זה, אחי. כי החברים שלך יכול להיות שלא זכו, ואתה גורם להם איזו התכווצות בפנים. למה הוא זכה ואני לא? גם אם זכית באשת חיל מדהימה, שבאמת מתנת אלוקים, שאתה שמח בכל רגע ורגע איתה, לחברים אל תספר את זה. כי הם יכולים לקבל את זה בצורה לא יפה. כלומר, למה אני לא זכיתי? האוכל של אשתך מדהים ביופיו, כן? סביר. למה? מסכן, יכול להיות שהחבר שלך אוכל דיקטים כל היום, אז למה שהוא יסבול? אל תיתן לו להרגיש. אנחנו צמיד, זה נקרא אינטליגנציה רגשית. יש אנשים אין להם אינטליגנציה רגשית. הוא יושב מולך, והוא מדבר איתך בטונים כאלה לא נעימים, והוא מעביר אנרגיות שליליות, והוא... גברים ונשים ביחד. מדברים איתך, הרב, אתה יכול לבקר, תת לי ברכה? וואלה, לא בא לי לברך אותה עכשיו. כאילו, זה נקרא אינטליגנציה רגשית. אתה מעביר מסר בצורה נעימה. אני אברך אותה, אני לא אגיד לה לא, אבל... תעביר מסר בצורה נעימה, תעביר מסר בצורה עדינה. כלומר, תחשוב רגע איך הצד השני גם מרגיש. והשם, השם אוהב את זה. השם מאוד אוהב את זה. שאנחנו יודעים גם מה שנקרא לשתף במתנות. ולכן נהגו תמיד בחתונות לעשות סעודת עניים. אני אתן לכם טיפ קטן. קניתם בית חדש? תעשו בבית הזה איזשהו דבר טוב. לא בשביל עצמכם. בשביל אחרים. ולכן אנחנו עושים חנוכת הבית. בכניסה מיד לבית, עשה חנוכת הבית. מה זה חנוכת הבית? אל תביא רק את החברים שלך. שיש להם כסף לאכול. תביא אנשים שאתה יודע, תלך לאיזה בית כנסת, אתה רואה שמה אנשים כאלה קצת קשה להם, תביא אותם, תעשה להם סטייקים טעימים. אתה יודע מה הראית לקדוש ברוך הוא? שקיבלת מתנה יפה, קיבלת בית, אתה יודע גם לשתף באחרים. רכב חדש. תשאל אם מישהו צריך פעם איזושהי נסיעה, לא יודע, מישהו צריך איזו עזרה, קח אותו ברכב החדש. כלומר, תשתף במתנה שקיבלת גם מישהו אחר. ואני מראה לקדוש ברוך הוא בעצם על ידי המתנה שקיבלתי, ריבונו של עולם, אני קליינט טוב. תראה, אני מקבל מתנות, ואני יודע גם לשתף עם אחרים. אני לא אגואיסט. פשוטכם אני אחזור לנושא שלנו של אגו. איך מגיע אגו? נזקים של אגו, אני חושב שזה די ברור לכולם. בית שיש בו גאווה, לא ישרוד. ולצערי הרב, לצערי הרב, לצערי הרב. אני אומר לכם את האמת, זה ממש כואב לי לשמוע על זוג מתגרש. אתם שואלים אותי, אני לא אדם זקן, אני נראה זקן. לפעמים הולכים אשתי, שואלים אותי כל הזמן, זאת אשתך? כאילו, אני לא זקן, אני נראה זקן בגלל הזקן הלבן שלי. אבל כל כך הרבה עברתי בנושא הזה, שאנשים מתגרשים, ואתה יכול לכתוב להם, בגט, הזוג הזה יתקרש בגלל האגו שלהם. בגלל שאף אחד לא ידע לנסות להכיל את השני. כל אחד אמר אני. ואני אתן לכם דוגמה הכי פשוטה שיש בעולם. עכשיו חזרתי מחופה. זה כל כך דבר טהור. חופה זה דבר הכי יפה בעולם. הרי את מקודשת לי. שמתם לב למילה הזאת? שכחת כבר, נכון? כשאתה התחתנת עם אשתך, אמרת לה, הרי את מקודשת לי. מקודשת זה... לא, הרי את אשתי, הרי את נשואה לי, הרי את... מילה אחרת. הרי את מקודשת. כלומר, אני מחשיב את אשתי כדבר קדוש. זה רגע מדהים. אני מקדש את אשתי וקורא לה קדושה. ואני שואל אתכם, אחים יקרים, לכל אחד ואחד, אתה מרגיש שעשית טובה לאשתך שהתחתנת איתה? או שהיא עשתה לך טובה? אל תענו, זו שאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו. האם את מרגישה שעשית טובה לבעלך שהתחתנת איתו, או שהוא עשה לך טובה?
מה השם רוצה? שאני ארגיש שאשתי עשתה לי טובה. והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני אדם, האדם הגדול הזה, המדהים הזה. אם פעם אחת תהיה לי אפשרות שבורא עולם יגיד לי, איגל, יש לך בקשה אחת, בקש, מה אתה רוצה? תקבל. אני מבקש פגישה עם משה רבנו לחצי שעה. פגישה? אני דווקא עם יוכבת שהביאה שלושה כאלה. כל הכבוד. מדהים. זה בעלך? כן. לחיתה באישה חכמה. כן. אישה אחרת הייתה אומרת, אני רוצה רולס רויס, אני רוצה וילה, אני רוצה זה. פגישה עם יוכבת. כוונה היא שהייתי רוצה לפגוש את הדמות הזו, את הדמות המדהימה הזו. אני אגיד לכם את האמת. כל הכסף שבעולם לא יהפוך אותי להיות שמח. כל הכבוד שבעולם, אני יכול להגיד לכם בוודאות שלא יהפוך אותי להיות שמח. אתם יודעים כמה אנשים דופקים לי בדלת? וואו, הילדה שלי היום באה אליי, הקטנה, כולה חיוורת. דופקים בדלת אנשים מזוהים. כמה אתה מפורסם יותר? וואו. כל מה שאני יכול לבקש מענייני העולם הזה, לא יהפוך אותי להיות מאושר. הייתי רוצה לפגוש את הבן אדם האדיר הזה, תלמד אותי. מה אני צריך לעשות להגיע למדרגה הזו? שכל דבר שיש לי בחיים יהיה לא מובן מאליו. שכל דבר שאני אקבל בחיים שלי יהיה מתנה בעיניי. זה ענב מאוד. כלומר, גם אם מישהו יגיד לי שלום ברחוב, תודה רבה שאמרת לי שלום. את יודעים מה הכי כיף להיות בעולם? בן אדם פשוט. הטלוויזיה תגיד לכם אחרת. כן. כל פעם שתסתכלו בטלוויזיה, הם יגידו לכם, הכי חשוב להיות סלב, הכי חשוב להיות עשיר, הכי חשוב להיות באו. ואני אומר לכם, הכי כיף בעולם זה להיות פשוט. ואני אומר את זה בפעם השלישית השבוע. מבחינתי, אם היה לי אפשרות לבוא לשיעור, עם מכנסיים קצרות וסנדלים, על אופניים חשמליים, והכובע החמוד הזה על הראש, לבוא ככה לשיעור, לחנות האופניים, איזה כיף. בשורות, לא משנה איזה טישרט, ולא משנה איזה צבע עניבה, ולא משנה אם הזקן שלי מסודר או לא מסודר, ולא משנה אם הכיפה שלי נמצאת במקום או לא נמצאת במקום. ולחם, פיתה עם חילבה. יש לי חוסר גדול בחילבה. אני, אשתי לא מרשה לי בשום פנים ואופן לאכול חילבה. אסור בשום פנים ואופן, אני נטס לחול, מכינים לי צלחות מיוחדות מהרגע שאני נוחת עד הרגע שאני רק חילבה אוכל, השתבח עכשיו. אשתי לא מרשה לי חילבה. מה יותר כיף לבוא הביתה, לאכול את האוכל הפשוט ולהיות שמח בחלקך, בלשון דרוויש. אמרו לך מילה פה, תמשיכה להכיל, מה זה מפריע לי בכלל? זה, אז אשתך באה, אמרה לך איזה מילה לו במקום, ואתה מתחיל, אבל ביי לה, ביי עשתה לי. אחי, תזרום נשמה. האגו הזה כל הזמן. ואתה נוסע באוטו ואתה לא תהיה מרוצה ממנו, כי פאפאפם, והבגדים שלך והעבודה שלך לא יהיה מרוצה, והבוס שלך לא תהיה מרוצה, ומהילדים שלך לא תהיה מרוצה. אחים יקרים, הוא מלווה אותנו רגע הזה, מהרגע שאנחנו קמים בבוקר, מהרגע שאנחנו קמים בבוקר, עוד מגיע לי עוד ומגיע לי עוד ומגיע לי עוד, והרגע שאנחנו יוצרים, ועד גיל זקנה, גם בבית אבות יושב, אומר למה כיסא גלגלים ככה, ולמה אין לו חשמלי ולא ימין אחי? תהיה פשוט, כאילו, מה אתה רודף אחרי כל ההבל והרות רוח? זה באמת לא, לא, זה לא... כשאני מדבר על הנושא הזה, אני אומר, קודם כל, יהיה לך ברכה מבורא עולם, כי האדם הכי גדול בהיסטוריה, יש רק דבר אחד שידעו עליו. כלומר, במילים פשוטות, למה אני רוצה לפגוש את משה רבנו? כי אם אני מצליח לקנות את המידה הזו בליבי, כלומר, אם אני אצליח באמת להכניס לתוך הלב שלי פנימה את הפשטות הזאת של ענווה, אני יכול להגיע למדרגות הכי גבוהות שאפשר. כלומר, אלוקים יהיה הכי קרוב אליי שאני ארצה. ותאמינו שזו מתנה. אני צריך את הקדוש ברוך הוא 24 שעות איתי. כי אני עומד מול ציבור, אני צריך להביא אוכל הביתה, ואני לא חזק בכסף. באמת לא חזק בכסף. לא קיבלתי את המתנה הזו. אז אני צריך את הקדוש ברוך הוא כל הזמן. אני יוצא מהבית, אני רוצה כסף, אני רוצה בריאות, אני רוצה... כל הרצאה בשבילי זה... אנשים רואים אותי, אני חייב להוציא מילים נכונות מהפה, אני צריך להיכנס להם ללב באיזושהי צורה, אני צריך את בורא עולם איתי. אני רוצה שהוא יהיה איתי. אתם רוצים שהוא יהיה איתכם. וכדי שהוא יהיה איתכם, אתם חייבים להוציא את המילה אני מהלקסיקון. אז בואו נראה איך נבנה אגו, ואני מקווה שאני אספיק גם, שזה החלק הכי אהוב עליי, איך לנסות להרים גם את השני.
אל תהיו קמצנים. תרימו את השני. אין לך תענוג יותר גדול. ואני אומר לכם, גברים יקרים ואהובים שלי, זה עכשיו לכם מתוך הלב שלי פנימה. כשלאשתך יהיה ביטחון עצמי, אתה תהיה מלך. תזכרו את מה שאני אומר לכם. כלומר, כל מה שאתה מפנ... אני יכול להגיד לכם את זה, אני רואה את זה באשתי בצורה מדהימה. אתם מבינים שכל מה שיש לי זה היא, כן? זה ברור. לא צריך להיות חכם גדול. אני לא יכול להיות בשעות כאלה לרוץ לכל הזה. אני כמעט כל שבוע, שבוע שעבר כפריסין, לפני כן בגיאורגיה, בשבוע הבא אני באילת. אם אין לי אשת חיל מאחריי, אני נקרא. אני עובד קשה מאוד, אבל אם אין לי אשת חיל מאחריי שדוחפת ודוחפת ולוקחת את הבית עליה והכל העולם עליה, היא מגינה עליי גם מאנשים אחרים שרוצים אותי ובטלפון ובבית ורוצים לפגוש, היא חומה בצורה. בלעדיה אני לא מחזיק מעמד. זה ברור. היא לא הייתה כזאת. היא לא הייתה כזאת. וגיליתי שכל פעם שאני קצת מרים לה את הביטחון, כלומר, אם יש לה איזושהי דילמה, איזושהי חולשה, אני לא אצליח בזה, אני לא אצליח בזה, אני לא מסוגלת לעמוד בכל הקושי, בכל המעמסה הזו, ויש את הרגעים האלה, אתם יודעים. אתם רואים אותי פה מדבר בפניכם, יש לנו הרבה רגעים של חולשה, הרבה אנשים באים בטענות, נהיה טרנד עכשיו של חתונות, כולם רוצים שאני אקדש אותם, מכל הארץ. אני לא יכול, אני לא יכול. אני קידשתי עכשיו זוג בגלל שזה היה ממש קרוב לפה. אם זה לא היה קרוב לפה, אני לא הייתי מקדש. אני לא מוותר על שיעור בשביל חתונה, גם אם ייתן לי 100,000 שקל בקופסה. 100,000 שקל בקופסה עכשיו, בגלל זה אמרתי לכם, לא טוב בכסף. יש אנשים מציעים לי עכשיו 100,000 שקל, כך, בוא תקדש את הבן שלי, את הבת שלי, סלב פה, סלב שם. יש לי תפקיד בעולם. השם שלח אותי לתפקיד. רבנים מקדשים יש המון. אני צריך להגיע לשיעורים, שניים ביום בממוצע. אני לא יכול לוותר בשביל כסף. והרבה פעמים אשתי גם ברגעים, ופתאום קלטתי. אני מרים אותה, אני מרוויח אישה חזקה בשבילי. היא דואגת לי יותר, היא מגנה עליי יותר, היא תקום יותר מוקדם בבוקר, כדי לדאוג שאתה יודע, שהכל יהיה בסדר, לטפל בילדים, או היא תגונן עליי כשאני צריך לנוח צהריים, אם אני לא ישנתי כמעט בלילה. כשאשתי חזקה, ואני הרמתי אותה, אני המרוויח הכי גדול מכל העסק הזה. הכי גדול בכל העסק הזה. ואותו דבר כמו על הצד השני. כשיש לך בעל שהרמת אותו, כלומר, לא הורדת אותו. לעולם, לעולם לא... אתה חלש, את יכולה להגיד את זה עוד פעם, אמרתי לכם, אני לא אומר לאנשים מה לעשות. הפסדת את החוזק האמיתי שיכול להיות לך ברגע שתצטרכי אותו. למה אם את תהיה חלשה, אף אחד לא יוכל להרים אותך. כי לא יהיה לך בעל חזק לידך. יהיה לך בעל מקטר, כי הורדת אותו. זו מתנה להרים. אותו דבר עם תלמידים. בשיעור. אני יכול לבוא ולהטיף לכם מוסר כל הזמן. במה אתם חלשים? אני כל כך רחוק מזה שאני אפילו לא יכול להגיד את זה, כן? אני יכול עכשיו לבוא ול... יש תלמידים שמלווים אותי הרבה שנים. אני מלווה אותם, הם מלווים אותי, אני לא יודע איך לקרוא לזה, כן? אני יכול בקלות יתרה עכשיו לבוא ואתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. אני לא מבקר. בא לי אחד התלמידים אתמול שעשה כמה טעויות בחיים שלו, והרגיש קצת שאני מתרחק ממנו. אמר לי, הרב, למה אתה לא אומר לי? תגיד לי שאני לא בסדר. אמרתי לו, את התפקיד הזה בחיים סיימתי. אני לא מבקר. אני לא מבקר. אני מרים. כי אני ארים אותך, וזה מה שעשיתי איתו. אמרתי לו, אני אוהב אותך. לא ירדת, לא ירדת לי בקיו זה ממה שאני, מהאהבה שלי אליך. אני מאמין בך, אתה חזק, הוא יצא עם דמעות. יכולתי לרדת עליו. איך עשית כזה דבר? הוא גם פגע בי, בעקיפין. אבל לא הייתי מרוויח מזה כלום. הייתי מוריד אותו. הפסדתי חבר, הפסדתי תלמיד, הפסדתי... עם ישראל הפסיד יהודי. הרמתי אותו. זו שיטה מאוד פשוטה. וגם עם הילדים שלנו, עם החברים שלנו, עם השכנים שלנו, בחיוך קטן, אתה מרים את הבן אדם שנמצא לידך. ובקמצות של עין עצבה, או עין, או פרצוף כזה לא נעים, אתה מוריד אותו. בחירה שלנו. איך נבנה אגו? של אדם. אגו של אדם נבנה בצורה מאוד פשוטה. זה מהרגע שאנחנו נולדים. כל הצלחה, תלוי למי אנחנו מכסים אותה. כלומר, הצלחת בשיעור, הרמת יד, המורה אמרה כן בבקשה, ענית תשובה מבריקה, יפה מאוד. אני עניתי והם לא ענו.
מה זה אומר? שאני משהו מיוחד. מהילד, וככה, תקחו את זה, מיליונים מיליונים של רגעים של הצלחות שהיו לנו בחיים, זה יכול להיות הצלחה בכסף, אתה עושה סכום כסף, עשית עסקה פה, עשית עסקה שם, במיוחד אם הכסף מגיע לרמות מטורפות, ואחרים לידך עדיין ככה נשארים מלמטה, ואתה אני, הוא, אני, הוא, אם הוא נכנס הביתה, אוקיי? בעל שמפרנס את אשתו, בעל, הביא כסף, אשתו לא עובדת. זה רק משל כמובן. כי אתה מקבל אחרי זה אימיילים, אישה גם מפרנסת. אמרתי רק דוגמה, דוגמה, עוד מעט נגיע לדוגמאות אחרות, כן? אנשים לפעמות מרגישות להתגונן אותן. זה דוגמה, יש גבר, זה כואב לי מאוד. הוא מפרנס, מה שנקרא מפרנס. אוי, איך אני אכלוך את המשפט הזה. הוא מביא, חבילה. כל פעם יצחק כסף, נצחה, קחי, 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 קחי. וכל פעם, כל פעם שהוא נותן, ראית? אני נתתי לה. אני נותן לה, עוד מעט נגיע גם לנשים, כן? וזה, האגו הזה עולה אצלו ועולה אצלו ועולה אצלו, והיא מקנה לה אוטו. הוא בסדר, הוא נותן, אבל כל פעם, אני מקווה שהיא תזכור את זה. אני קניתי לה אוטו. ביום שהיא תגיד לו משפט קצת מזלזל, הוא יתפוצץ עליה. את כל רגעי האושר שהוא נתן לה, בכסף שהוא נתן לה, הוא ייחס לעצמו. אני, מה זאת אומרת? אני נתתי לה. אין בעיה, נשמה. פיתחת את האגו, אותו דבר האישה. עושה לו, מבשלת לו, עובדת. נגיד, האישה מפרנסת, והוא כזה שלבלה כזה, לא כל כך חכם. והיא מביאה מזכורות, רופאה, טטטם, טטטם, טטטם. והיא באה הביתה, והוא מטפל בילדים. עוד, מסתדרים איכשהו. אבל כל פעם שהיא עושה משהו טוב לבעלה, אני מקווה שהוא יזכור את זה. מקווה שיש לו מספיק שכל לדעת להעריך מה שיש לו מתחת ליד. האגו נבנה ונבנה ונבנה. אתם יודעים מה המסכנות שבהם? בסופו של דבר, אותו אדם שיש לו אגו לא ייהנה מאשתו. והוא לא ייהנה מאשתו והיא לא תיהנה מבעלה. כשאני מרים את האגו שלי על אשתי, אני עושה את אשתי קטנה, אני חי עם אישה קטנה. כשאתה חי עם אישה קטנה, אתה לא תיהנה ממנה. הבנתם? כלומר, כשאני מרים את עצמי, חלילה, חלילה, השם מרחם עליי, אני אפילו לא רוצה לשמוע, אני לא אוהב לשמוע את המילה הזאת, כן? אני מתנשא עליך, זאת אומרת שאני חלילה, חלילה, נמצא עם בן אדם קטן ממני, ואם אני נמצא עם בן אדם קטן ממני, לא כיף לי לחיות עם בן אדם. אותו דבר, אם את עושה את בעלך קטן, ואת מתנשאת עליו, בעצם את חיה עם בן אדם קטן, מה את עושה? יש לך עוד הרבה שנים איתו. עכשיו, מה את חושבת? תתגרשי ממנו, תחתני עם מישהו אחר, מה את חושבת? עם הנקסט וואן, זה לא יהיה אותו דבר? אותו דבר, זה לא ישתנה, הרי מי שיש לו אגו ואוהב את האגו, אז זה לא, האישה הזו לא, והאישה היא לא, זה יהיה אותו דבר. וזה הבעיה שלנו היום, אנשים חושבים שאני אתגרש, והבאה בתור תהיה בסדר. מה אתה חושב, שלבאה בתור לא תן לתת יחס ואהבה? שלבאה בתור תוכל לדבר אליה בזלזול? את חושבת שהבעל הבא, הבא שלך, את תוכלי לעשות מה שבא לך והוא יקבל? יכול להיות שתקבלי, זה אחד דביל, אין לו שכל בלירה, אז הוא יקבל הכל. אבל לא הייתי מאחל לך שתחיל עם אחד כזה. אנחנו צריכים לדעת להסתדר עם מה שאלוקים נתן לנו, כלומר, לשפר את עצמנו, והחיים שלנו יהיו הרבה יותר טובים. הרבה יותר טובים. כלומר, יש לי הרצאות, אתן לכם דוגמה. יש לי הרצאות של מאות אנשים, ברוך השם גם לפעמים אלפים, ויש לי, היום הייתה לי הרצאה פה, פתח, בקפה, ממול, כן? 20. 20 אנשים. תראו לכם שיש לך אגו. מה זה? אתה לא מתאים? מה זה רק 20 איש? מה זה? אני הולך הביתה, פרה. אני הסתכלתי על ה-20 איש, אמרתי, תודה רבה, בורא עולם. תודה רבה שיש לי 20 איש שבאים לקשיב לי. אני אומר לכם, נהניתי מהשיעור הזה, אני אינטימי, קטן, אתה יכול לספר בדיחות, או מצלמים אותך גם, אתה יכול לשבת רגליים על הכיסא, להוריד נעליים. כשאתה בא עכשיו מולד, מבסוט מהחיים. כלומר, אתה חי, אחי. את חי, הגברת. את יכולה להגיד, וואלה, זה לא מספיק לי, אני רוצה עוד ועוד ועוד, ואת יכולה גם להגיד, שמה, זה אלוקים נתן לי. אגו נבנה על ידי אני. אני קניתי, אני עשיתי, אני בניתי, אני נתתי, אני... וואי, מה השם אומר על זה? מה בורא עולם אומר על זה? אני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים, הבנות שלי, יש לי 5 בנות שיהיו בריאות, ילדות שמנת. אני לא חסר להם כלום. אני לא מפנק אותם, אבל
מה שהן צריכות יש להן. הן מנצלות את זה, כדרכם של ילדים. אבא פרייר, הם בפה מלא. אבא זה האבא הכי קל שיש בעולם. לפעמים ילדות שאלות אותם, איך זה להיות הבת של הרב? אז הן מספרות לי את זה. מה את אומרת להם? אבא הכי פרייר בעולם, הכי כיף בעולם. מה את צריכה? קחי. מה את צריכה? קחי. אני אגיד לכם למה. הילדות שלי נולדו שהייתי בן 30 ועד גיל 30 כמעט לא היה לי מה לאכול בבית. הייתי אדם אני. אברך, לומד תורה, מקבל 1,700 שקל בחודש. אשתי מרוויחה יותר ממני, 4,500 שקל בחודש. וזה לא הספיק, כי רק השכירות הייתה 3.5. הייתי חי בדוחק. ובאו לי התאומות הראשונות. התאומות הראשונות הגיעו, ופתאום ניגשו אליי בישיבה, איפה שהייתי לומד, ואומרים, אנחנו רוצים שתמסור שיעור בישיבה. כלומר, גם מעלים לך את המשכורת. העלו לי את המשכורת. ניתן לי קצת רווחה כלכלית. אחרי שנתיים נולדו להיות תאומות בשעה טוב, ברוך השם, נתנה משם עם בורא עולם. והתחלתי למסור שיעור פה. לפני 15 שנה בערך. אני זוכר שבאתי פעם לשיעור עם הצמידים האלה של של הלידה. אני זוכר שפה ישבתי עם הצמידים של הלידה. וגם פה שילמו לי משהו. כשהקטנה שלי הגיעה, אחרי 3 שנים, כבר התחילו להזמין אותי לשיעורים ברחבי הארץ, ומדי פעם הם גם משלמים יותר. וזה אני זוכר שאשתי אמרה לי, אני לא רוצה לעבוד יותר, קשה לי. היא לא תצחה לעבוד. הפרנסה כבר הגיעה ברווח יותר, הביתה. הכסף שיש לי בארנק, שייך לי או לילדים שלי. כשאני ואשתי חיינו, אלוקים לא פתח. הגיעו 5 בנות, אלוקים פתח. לפעמים אתה חושב שאתה מפרנס אשתך הצדיק שלי. יכול להיות שלא מגיע לך כלום. בזכותה אתה מקבל בכלל. אני מבקש מכם גברים יקרים ואהובים, לעולם, אל תוציאו מהפה את המשפט, אני מפרנס אותה. אתה לא מפרנס אף אחד. אלוקים זה המפרנס. אותו יגאל כהן עד גיל 30 לא יודע להרוויח שקל. אני זוכר שלי שעון שבת על המחם. כי לא היה לי כסף לחשמל שהמחם יעבוד בלילה. אז בשבת בלילה, בליל שבת זה היה נכבה, ובבוקר היה נדלק, והיה נכבה אחרי זה לצהריים, כדי שהקפה של הבוקר ואחרי זה. הייתי כל כך לחוץ בכסף, והילדים הגיעו והביאו את הברכה איתם. זה דרך אגב, עם כל מי שמפחד להביא ילדים לעולם. כל ילד בא עם החבילה שלו. כל ילד בא עם החבילה שלו. התרופה הנכונה ביותר כנגד אגו, זו אמונה. לא צריך להיות צדיק גדול בשביל לקבל אמונה. כל אחד מכם יודע שכשהלב שלו עובד זו מתנה. הלב פועם, זה הקדוש ברוך הוא מעשה לך את הלב. כשהמוח שלי עובד, כשיש לי חומר גם להעביר לכם דרך אגב, אתם חייבים להבין, יש לי שיעורים שאין לי מה לדבר. אלוקים סתם, יש איזה צינור רוחני לכל אחד מאיתנו, שהקדוש ברוך הוא דרכו מוריד לכל אחד ואחד מאיתנו חוכמה בינה ודעת. וכשהוא סוגר, הוא סוגר. כשהוא פותח, הוא פותח. בואו נוציא את המילה אני מהבית. אני לא מחזיקה את בעלי. בלעדיי הוא לא שווה כלום. אל תגידו את המשפט הזה. עזרת לו? ברוך השם, אלוקים נתן לך את החוכמה בינה ודעת ואת הכוח לעזור לבעלך. אל תקחי קרדיט לעצמך. כלומר, אני. מצד אחד את צריכה לדעת שאת שווה המון. כלומר, את המתנות שאלוקים נתן לך. כל אחד מאיתנו חייב לדעת את היכולות שלו, את המתנות שלו. שזה בעצם מניע את הביטחון העצמי שלנו. אני יודע שקיבלתי מתנות. אבל תזכור תמיד שזו מתנה. יש לך כסף בארנק, קיבלת מתנה מבורא עולם. תמיד תשתף בזה את המסכנים. ולכן בורא עולם הצביע לנו בתוך הזה 10% מעשרות. כי כשאתה מרוויח כסף, קל מאוד לייחס את זה לעצמך. עשית איזה הברקה, עשית איזה סטארט-אפ, עשית איזה מהלך דגול, למדת 7 שנים באוניברסיטה ונהיית דוקטור גדול, שאתה עושה 50,000 שקל, 100,000 שקל בחודש, כן? קל מאוד לייחס את זה לעצמך והאגו עולה. לפעמים אתה מרגיש, אתה בא לרופא, איזו התנסות, יוצא מנו ריח של גאווה. הוא יושב מסתכל עליך כמו איזה עכבר קטן. כאילו, אתה מפריע לי בזמן שלי. ואתה בצד אחד בא לרופא, פרופסור אדיר, כן? והוא מתייחס אליך בכזו לבביות, בכזה רוך, בכזו אהבה.
למה? הוא רופא והוא רופא. נכון, הוא רופא ואומר אני רופא. הוא רופא, קיבל מתנה. בכסף, בבריאות. כל דבר שיש לנו זה באמת שאלוקים ברך אותנו. במציאת חן אפילו. במציאת חן, יש אישה שיש לה, יש לה טעם טוב בבגדים, יש אישה שאין לה טעם טוב בבגדים. כל אחד קיבל את המתנה שלו מבורא העולם. קיבל את המתנה, אחי, תשתף אותה עם אחרים. כלומר, אם אתה מרגיש שאתה יותר חכם מאשתך, בוא ניגע בנקודה קצת כואבת. בני זוג לעולם אין ביניהם, יש פעמים שהם שווים, אבל לפעמים הבעל חכם יותר, לפעמים אישה חכמה יותר. אתה רואה את זה בחוש. לפעמים אתה רואה את הבעל מאחור הכזה, מחזיקה אותו עם כל הארבע, בוא אחריי, ממש ככה. ולפעמים הבעל הוא דומיננטי, אהלן, כבוד הרב, ואשתו ככה מאחורה מתחבט. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם שונים. יש אחד יותר דומיננטי, יש אחד פחות דומיננטי. שמה האגו הוא בעת, שמה, זאת אומרת, הנטייה, אני יותר חכם ממנה. כל פעם שאולך, תגיד לי מה אתה אומר, כמה זה, יש אישה למשל חלשה במתמטיקה, צריכה להגיד, כמה זה, זה שלא, והוא, שזה חכם בעלי היקר, והוא מבסוט על עצמו, אומר, מה היית עושה בילדיי זאת? היית לוקחת מחשבון, מה היית עושה? כאילו, מה אתה משחק יותר? אותו דבר האישה, צ'יק צ'יק מארגנת, והוא סטלן כזה עד שהוא קם, ועד שהוא זה, ועד שהוא זז, והוא אומר, שזה, מה היה, מה היה? אחים יקרים ואהובים שלי, קיבלת מתנה מבורא עולם בחוכמה. יכול להיות שבעיני הקדוש ברוך הוא אשתך פי אלף יותר טובה ממך. אני אגיד לכם חשבון פשוט שיעזור לכם הרבה. העולם שלנו בנוי מאנשים מוצלחים יותר, מוצלחים פחות. אין מה לעשות, זה דרכו של עולם. אי אפשר לשנות את זה. טבע האדם, חכם יותר, פחות חכם. יפה יותר, פחות יפה. כל אחד יש לו את המעלות שלו. משה רבנו הצליח למדרגה, להגיע למדרגה של האיש משה ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה, כי הוא הבין דבר אחד. נניח, ואני עכשיו אשים פה לידי, בן אדם שנראה פושע. תציירו לכם איך שאתם רוצים, אני לא רוצה לצייר כדי לא להגדיר איך נראה פושע, אבל כך נראה לכם לידי בן אדם פושע. ואני אשאל אתכם שאלה. את מי הקדוש ברוך הוא אוהב יותר? אותי או אותו? כל תשובה שתענו לא נכונה. את שניכם, זה נכון. אבל יותר, כוונה היא, מי עושה נחת רוח יותר לבורא עולם? אני או. בואו נהיה אמיתיים, ציבור רגיל, רוב הציבור יגיד, אתה. בכל זאת, אתה רב, תללים, תללם, תללם. אז התשובה היא לא. התשובה היא לא. למה? אני יודע שאתם עייפים, שנייה הקשבה, זה יעזור לכם מאוד. אני גם קצת עייף, אבל אני מתאמץ, כי זה מסר מאוד יפה. זה יעזור לכם בבית עם האישה שלכם. תקשיבו טוב. יש בעולם הנשמות מושג שנקרא נשמה גבוהה, נשמה נמוכה. במה זה בא לידי ביטוי? באדם, אתה רואה אותו אדם מדהים, פעלתן, יכול להפוך עולמות, ויש בן אדם כלום. אין לו כוח להזיז את עצמו בקושי. זה קיבל נשמה פוף מטורפת, וזה קיבל נשמה קטנטנה. אתה רואה את זה בחוש. יש בן אדם, כל מקום שהוא נכנס, הוא מזיז עניינים. בוא הנה, בוא הנה, כל אדם, זזי, תדדם, מזיז עניינים. בכל עולם. גם בעולם התורני, בחרדי, בחילוני, בכל מקום, בכל אוניברסיטה. יש תלמידים, 50 תלמידים, אתה רואה אחד בולט, קרואה, ויש אחד כזה יושב בשקט, בקושי מבין מה המורה מדבר. נשמה גבוהה, נשמה נמוכה. אני קיבלתי נשמה מבורא עולם. הבחור הזה שיושב לידי גם קיבל נשמה מבורא עולם. אני נגיד קיבלתי נשמה מסוימת, ואני מנצל 70% מהנשמה שלי. כמה שאני, לא אני מוכשר, אני מדבר כרגע על אותו בן אדם, כמה שהוא מוכשר, הוא מנצל 70% מהפוטנציאל שלו. כי הוא קיבל נשמה של מרצדס, של בנטלי. הוא קיבל נשמה של קורקינט. והוא מצליח להוציא 100% מהקורקינט שלו. מי יותר משמח את בורא עולם? זה שנוסע 180 על הבנטלי, או זה שעם הקורקינט נוסע 50? הוא. כי הוא עושה 100% ממה שהוא יכול. הקדוש ברוך הוא לא סופר את החוכמה שלך, כי קיבלת את זה מתנה. כמה אתה מוציא מהפוטנציאל שלך? כשאתה חושב שאתה יותר חכם מאשתך, או שאת חושבת שאת יותר חכמה מבעלך, זה לא בגלל שאת יותר חכמה ממנו, כי קיבלת מתנה, אבל יכול להיות שבעיני בורא עולם הוא הרבה יותר טוב ממך, כי הוא מנצל 100% מהפוטנציאל שלו. קשה לו. אני רואה את זה בבנות שלי. שיהיו בריאות. כל אחת קיבלה שכל אחר. אם תבינו את זה, תצליחו בחינוך הילדים שלכם.
לכל אחת מהילדים חוכמה, עולם אחר, נשמה שונה לחלוטין. אחת קולטת עניין בשניות. טיק, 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 מבינה עניין. אחת, מילים באנגלית. יש אחת, אתה אומר לה מילה 17 פעם. איך אומרים טייבל? טייבל, טייבל, טייבל. אבא, זה צ'ר או טייבל? טייבל, נעל, טייבל. לא קולטת הגברת. השנייה, וצועקת לה מהחדר, שולחן אמרתי לך. לא קולטת. מה זה לא קולטת? לא שהיא לא חכמה. אתה יודע, המוח, כל אחד יש לו סיבוב, אחד עובד לאט, אחד עובד מהר, מה לעשות? תדעו לכם, לפעמים אנחנו צריכים להריץ דווקא את החלשים כמתאמצים, היא לא מתאמצת השנייה. יש לה מוח קליט בשניות. אמרת לה משפט, נכנס, זהו. נכנס, נסגר, גם אני יודעת. השנייה, עוד פעם, ומתאמצת, ומתאמצת. למי מגיע הפרס באמת? למתאמצת. זה עולם השקר אנחנו נמצאים. נותנים פרסים לאלו שהוציאו מאיות. לא, תן פרס לאלו שהוציא 60 מסכן ושבר את השיניים ולא ישן שלוש לילות. הבנתם את הרעיון? ההתנסות היא שקר. כשאתה אומר, אני עשיתי 100,000 שקל בחודש לשמה, והוא בן אדם הרוויח 6,000 שקל, הוא עבד כמו חמור, אתה קיבלת מתנה, עשית הברקה קטנה. גם מה זו הברקה? רולן פסיק, צעק לך לתוך המוח. מה, אתה יותר טוב ממנו? לא, אתה לא יותר טוב ממנו. אני אסיים ב... אני לא אספיק, אני כבר גם עייף, וגם אתם נראים כבר השתבח שמול עד... עברנו את הזה. תנו מחמאות. גבר יקר. לא יודע אם תזכור. תרשום לך עכשיו את המחמאות שאני אומר. מי שלא רוצה יכול להוציא טלפון ולצלם. וגם אם תעשו את זה הלילה, אשתך תתמוגג מנחת. מבטיח לך. אוקיי? אתה האישה הכי יפה שראיתי בחיים שלי. לדעתי בגן עדן יש תמונה שלך, כי זו התמונה הכי יפה בעולם. יפה, נכון? האוכל שאת מכינה, מלאכי השרת היו שם. זה פשוט אוכל מדהים. אני לא מאמין שבן אנוש יכול להכין אוכל כמו שאת מכינה. ההתאמה שלך לבגדים, הייתי במלון, ונתתי להם הרצאה לזוגיות. ואמרתי להם, תשמעו. אני אומר את זה גם לכם. היום אתם חוזרים, כשאתם חוזרים לחדר בלילה, כל גבר נותן מחמאה לאשתו. כי אם לא תעשו את זה היום, לא תעשו את זה כנראה אף פעם. בואו נתחיל היום. יום למחרת בא לי בן אדם מבוגר, מה פסוט, תפסתי במעלית. אמר לי, הרב, אתה לא מאמין. אמרתי לאשתי, שעריך כעדר העיזים שגרשו מן הגלעד. אמרתי לו, אתה נשוי 60 שנה בערך, לא מצאת חוץ מעיזים מחמאה אחרת. תאמינו או לא, הוא אומר לי שאשתו התמוגגה מנחת. אחרי 60 שנה בלי מחמאות, גם עיזים זה מחמאה. הבנתם את הרעיון? טוב, אני כבר איזה, גברת יקרה, מחמאות לבעל עכשיו. אם תגידי לו כל הזמן אני אוהבת אותך, זה נחמד, זה לא מספיק. אמרתי לכם, גבר רוצה כבוד. אתה שרירי. כן, גבר אוהב להיות שרירי. אפילו אם הוא מתגלגל לך בתוך הבית, בתוך תוכו הוא אוהב להרגיש שרירי, בסדר? ואם פעם אמרת לו שמן ועכשיו שרירי וזה סותר אחד השני, תגידי לו מתחת לשומן כולך מוצק שרירי. אתה גבר אמיתי, אתה גבר גבר. לא ראיתי בחיים שלי גבר כמוך שדואג לאשתו. גבר אוהב להרגיש שאני הגבר שדואג לאשתי. אני דואג לה. לא חשוב שזה בדיוק ההפך, אבל גבר אוהב להרגיש שהוא דואג לאשתו. איזה עוד מחמאה גבר עובד? גבר יקר, תאמיני, אני מעריכה את זה שאתה עובד קשה בשביל המשפחה. את פשוט מנפחת אותו. את עושה לו טוב, זה לא עולה כסף. זה לא עולה כסף. ומחר הוא ירוץ לעבוד, ואם את רוצה שהוא יקנה לך מתנות, תתחילי להגיד לו, בעלי היקר, אני לא יודעת מה עשיתי בגלגול הקודם עם בעל נדיב כמוך. גם אם הוא ברזל שלא מוציא רק בהרדמה כללית, מוציא ממנו כסף. אני אומר לך, את משנה אותו בשניות, פשוט משנה אותו דרך מחמאות. הוא פשוט מרגיש, ואם זה כל הילדים הוא שומעים, בכלל הוא מרגיש מתמוגג. והחלום שלו שתמשיכי להגיד את זה. אוקיי? אז פעם הבאה תגידי לו, אתה זוכר שאתה נדיב מספר אחד בעולם? אני רוצה לנסוע איתך עם המלדיבים, משתבח שם. איזה אווירה נעימה יש בבית שכל אחד מנסה להרים אחד את השני. אתן לכם משחק קטן. בשולחן שבת. אני מקווה שיוצא לכם לשבת בשולחן שבת, כי זה הדבר המשפחתי שיש לנו בחיים. תתקשו על שולחן שבת.
גבר ואישה יושבים אחד מול השני עם הילדים סביב. לא בטלפונים, לא בטלוויזיה. משפחה פשוט. משחק בין הילדים. שכל ילד יביא מחמאה על אח שלו. וכל ילד שיצליח למצוא מחמאה על אח שלו יקבל פרס מאבא. כלומר, תנו להם שבוע. במהלך השבוע כל אחד ואחד צריך לחפש דברים טובים באח. בשולחן שבת, כשהוא יספר, הוא יקבל ממך הפתעה. זה יגרום לילד לחפש כל הזמן דברים טובים באחים שלו. אני מאחל לכם, ואני מאחל לעצמי, שהלוואי שיזכה לקיים את מה שאמרתי בפניכם היום. שנזכה באמת לבטל את האגו וההתנשאות ולהרגיש באמת אנשים פשוטים, אוהבים, מכבדים, מעריכים. ואם היה למדינת ישראל קצת שכל, הם היו לוקחים את השיעור הזה, לאו דווקא ממני. את הנושא הזה שדיברתי עליו היום, ופשוט מסדרים את זה בטלוויזיה. כי זה לא קשור לדת. קשור לבן אדם. תהיה בן אדם, אחי.